Сейчас Костя, Все самое колоритное засняли. בבקשה, אתה מרים את ההילומה, כן? בוא, Слушай, я не תרים את снимала, ההילומה, я не עכשיו верю. תבדוק אם זאת הקלה שלך, לא טעית. לא, היו מקרים במסורת ישראל מיעקב אבינו, נפתח כמו שצריך. צריך לקדש אותה בסופו של דבר. יפה מאוד, לא טעית? לפי החיוך. נראה שלא, הקלה שלך, כן. אז עכשיו, קח את הטבעת של יולקה. יפה מאוד, תראה לנו שווה שתי פרוטות, נראה לי שכן. את מכינה את ביד ימין. כן, רגע, אתה מסתכל עליה, לא עליי, כן. הוא אומר... ארץ מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, עכשיו גם הכלה שלנו תעניק טבעת לחתן. נכון? אבל זה רציני מאוד. Тут с мешком наголоши. מקודשים, מקודשים. Стрелять будут. Да, ну. Вот там готовятся. עכשיו טוב. שימו לב, מישהו כבר שם טיפת דם על הכתובה, כן? זה ממך? בחמישי בשבת, 7 יום לחודש אדר. חודש אדר, מרבים בשמחה, כן? תשע"ב. למניין שאנו כאן במושב גנות, אשר במדינת ישראל. אמר החתן, קונסטנטין רונצ'נקו.